מה שאנחנו עושים פה זה פסיעות לעבר הקדוש ברוך הוא, להגיד לו, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו רוצים בקרבה איתך, אנחנו מודעים למה שקורה סביבנו, אבל אנחנו עושים את הצעדים הקטנים שלנו כדי להגיע לזוגיות הזאת, ואתה השב שכינתך לבית הזה במהרה בימינו אמן. הן עולות מדי חודש להר הבית, קבוצה של נשים מלוות בהדרכה צמודה של רבניות ורבנים, מגיעות למקום המקודש ביותר לעם ישראל. הן מאמינות שבכך הן מחזקות את הקשר למקום ומקרבות את הגאולה. אישה צריכה להיות תאורה לבעלה ולשמור 72 שעות, וכולם ככה עם נעלי יום כיפור, בוא נאמר לא נעלי אור. נעלי תשעה באב. כן. תשעה באב, נכון. ברגע שאתה עולה להר הבית ואתה יודע שזה המקום שהיה שם את האורות הכי גדולים, את ההשפעה הכי גדולה, את המקום שממנו הושתת העולם, אתה אומר, אין לי מה ללכת למקום אחר, זאת אומרת, זה המקום שיכול לתת לך את המקסימום. למעלה לא מתפללים בשום מצב. לא קוראים, לא שרים, לא משתחווים, לא משתתחים, לא עושים שום דבר שיפר את הסדר. מי שיפר את הסדר כמובן כבר לא תלוי במוצרים אותו והוא לא נכנס להר. שאר הדברים, את רוצה להכיר, אבל תוציא את הספרי תפילה ותצא. מתחילים להרגיש את השכינה. אני תמיד טועה בליבי למה, כאילו. בערך מפה את מרגישה את המגנט הזה. זה כל פעם, אני ממש שמה לב לזה כל פעם מחדש, זה מרגש. המקדש מתחיל בכיפה אפורה, אבל פה... רציתי לחוות את החוויה שכולם מדברים עליה, שזה חוויה מאוד עוצמתית. וזה המקום בעצם שאולי הכי מתחברים לקדוש ברוך הוא. זה הרחבה של עזרת נשים, אז כל מי שיש לה משהו לחשוב עליו או לבקש, הנה יש לכם כאן הזדמנות. אני חושבת שהכוח הנשי זה בא מהאהבה. ובאמת כשאני עולה להר הבית אני מרגישה חזרתי הביתה. וכשאנחנו מתקבצות ביחד אז זה אנרגיה הרבה יותר חזקה. גם די שמחה שאנחנו לא יכולים לעלות כרגע עם סידורים או עם איזה משהו כתוב, כי זה באמת נותן את המקום של הרגש האישי שהרבה פעמים מתפסס לי בתפילה רגילה. אני מדמיינת לעצמי איך עם ישראל באמת נכנס מהצד הזה ובעצם הוא הלך מפה קדימה לעבר הכניסה לבית המקדש, נכון? תפילה אישית. כמה דקות, ניקח גם אוויר. רק תסתכלו על החורבן ותנסו לדמיין את הגאולה. וכל אחת ככה בקשה אישית, תפילה אישית. נצמדים אלינו, לא נותנים לנו לזוז, מה, כאילו זה שלהם. חבל שיבוא לי כאן. מי שרוצה, מעוניינת, בוא נצא, זהו, בואי. שהוואק, כל הזמן בדקו מה אנחנו עושים, איך אנחנו ממלמלים, מה אנחנו אומרים, איזה צעד אנחנו עושים. זה נורא מתסכל. הייתי צריכה להתפלל בסתר, כי אי אפשר להתפלל חופשי. אז כמה דברים עשיתי. קודם כל שרתי חלק מהתהילים. וגם היה קר, אז יש צעיף, ויש כפפה. אנחנו לא הולכות פה לעשות כאן איזה סכסוכים. אנחנו מכירות את הגבולות, ואנחנו במסגרת הגבולות אנחנו עולות. פעם ראשונה שהרגשתי שאני מתפללת כמו שבאמת צריך להתפלל, זאת אומרת כמו שבאמת, לא רק רוחנית, גם פיזית, איפה שאני נמצאת, זה המקום. אלה שטוענים שאסור לעלות להר הבית מבחינה הלכתית, חוששים שלא נדע איפה ללכת מבחינת איסורי קרת. אבל אנחנו כבר רגילות לעשות את הסיבוב, ואנחנו יודעים לשמור מרחק מהנקודות שהן באיסורי קרת,
עכשיו, עצם העובדה שאת מתכוננת ואת תובלת ואת יודעת שאת עושה משהו שעשינו פעם, זה מאוד מאוד משמעותי. העם נסגר. העם נסגר, זהו, נגמר הזמן. אבל זה יפה מדי, אי אפשר ללכת עכשיו. אני אצטרך עוד פעם פעמיים לעלות להר הבית כדי באמת לייצב את ה... הצעדים הקטנים שאנחנו עושות, זה מביא לפתיחת שערים יותר גדולים מבחינה היסטורית. איך שזה יתגלגל, אני לא יודעת, זה גם לא מעניין אותי.